יש כמה פעולות חייבים לעשות על מנת לקדם את ההחלמה. אחד, תיאום ציפיות לפני הניתוח עם המנתח על מה צפוי בעתיד לבוא. שתיים, הכנה לגוף, לניתוח, לשמור על גוף בריא ופעיל, שרירים טובים וחזקים וגמישים, ואיזון של מחלות כרוניות כמו לחץ דם, סכרת וכן הלאה. ההחלמה והשיקום מתחילה מיד אחרי הניתוח. חשוב מאוד תנועה ופעילות. אם אפשר אפילו ביום הניתוח לנסות לרדת מהמיטה ולהתחיל להשתמש במפרק מיד אחרי הניתוח. הרופא, המנתח שלך, הפיזיותרפיסט וכל העוזרים מסביב השיקום הם שם רק לעזור ולכוון. השיקום באחריות שלכם. למרות הכאב והאי נוחות בעקבות הניתוח, חייבים לעבוד, לעזור לעצמך, לקום ולהשתמש במפרק.